בתחילת חודש מרץ Magic Leap הכריזה על משקפי ה-ML2 שלה, שהם בעצם משקפי AR, או אם תרצו Mixed Reality, מאוד מתוחכמים ומאוד מעניינים, שהם המשך ישיר ל-ML1, הדגם הקודם, עם שיפורים די משמעותיים. ככה שאין הרבה סקירות עליו, מכל מה שראיתי, בעיקרון רוב הסקירות בוצעו על ידי עיתונאים טכנולוגיים, כמו כל מיני חבר'ה מ-The Verge וכהנה וכהנה. אז לקראת סוף חודש מרץ, גם אני הייתי מברי המזל שיצא להם לחוות את המשקפיים, לשחק עם זה קצת. החברה בעצם עשתה שיפטינג במודל העסקי שלה, וכעת היא פונה לכל מיני חברות שהן חברות אנטרפרייז יותר ולא לשוק הצרכני יותר, תעשיות רפואיות, תעשיות ביטחוניות ועובדים בחזית, שזה בעצם טכנאים וכל מיני תפקידים בשטח. אז הכנתי לי רשימה קצרה של כל מיני דברים שהם לחיוב, וכמובן גם כמה דברים שהם לשלילה. בואו נתחיל מהדברים הטובים. 1. FOV, שדה ראייה רחב יותר. מי שניסה את Magic Leap 1 או אפילו את Microsoft HoloLens, גם 1 וגם 2 בעצם, שם לב ששדה הראייה בעצם הוא די מוגבל. כלומר, אני מדבר על השדה הראייה שבתוכו או בתווך שלו אנחנו רואים את ההולוגרמות התלת-ממדיים או התוכן הדיגיטלי שמולבש בעצם על העולם הפיזי שלנו. לי הרגיש בדגמים הראשונים, גם של ה-HoloLens של מייקרוסופט וגם במשקפי ML1 של Magic Leap, שאני מסתכל בסוג של עדשה שהיא בגודל של בול או אולי אפילו קלף, וזה די הגביל את האימרסיביות, את השקיעה שלי בתוך החוויה. כלומר, אם אני עכשיו לוקח איזושהי הולוגרמה של מהדמוים הקודמים של Magic Leap, זה היה בעצם איזה דינוזאור כזה חמוד שמסתובב בחדר, והביצוע היה מעולה. כלומר, מבחינת החישה, החיישנים של המשקף, הסריקה של החדר והמיפוי של העצמים בתוכו, כלומר נגיד צורך העניין שולחן, ספה וכל מיני דברים כאלה, המשקף היה מודע אליהם, ככה שהדינוזאור היה יכול לעבור ליד הספה, לעמוד אפילו מאחוריה, שזה בעצם אוקלוז'ן, כלומר מיסוך של המודל התלת-ממדי על ידי אובייקט אמיתי שנמצא אצלכם בסלון או בחדר. בקטע הזה זה היה מושלם, אבל כמות התמונה שאני ראיתי מתוך האלמנט הדיגיטלי הזה, היא הייתה די מוגבלת. זה אומר שכשהדינוזאור רץ או הלך, אני צריך לעקוב אחריו בשביל לראות אותו, כי אם הייתי מסתכל עליו בזווית העין, אז כבר ההולוגרמה של הדינוזאור כבר הייתה נחתכת, ובעצם כבר זה היה הורס לי את החוויה. אלא אם כן הייתי משאיר אותו במרכז הפריים שלי, במרכז הפריים של העין שלי, ובעצם רואה אותו כמו שצריך, והחוויה הייתה מעולה, כי באמת הרגשת שהולך לך עכשיו איזה דינוזאור קטן וחמוד בסלון. אז הדבר הזה שופר, הוא לא שופר בצורה דרסטית, זה לי כאחד שמפונה כבר מכל מיני משקפי VR עם שדה ראייה די גדול, כל מיני משקפי VR שכיום הם כבר משמשים אפילו כמשקפי Mixed Reality, ומאפשרים גם חוויות AR, אז Magic Leap בקטע הזה, גם הדגם השני בעצם לא נתן לי את החוויה הרחבה יותר, למרות שהם שיפרו את זה בצורה ניכרת. כלומר, בוא נגיד ככה שלגובה אני רואה יותר תמונה, לרוחב זה גדל בטיפ עלה, יותר ממה שהיה בקודם, אבל זה מספיק בשביל לאפשר עכשיו לרופא בחדר ניתוח לראות כל מיני מידעים על גבי הפציינט שמאושפז לפניו, ואת המידעים של דופק וחמצן בדם וכל הדברים האלה הוא יראה כהולוגרמות מעל הפציינט בצורה קונטקסטואלית, גם אם הוא יסתובב מסביב למיטתו של הפציינט בזמן ניתוח. אז זה מעולה, כי זה יחסוך לרופא את הצורך להזיז את הראש כל הזמן למעלה ולמטה בשביל לראות את כל המידעים האלה, כי זה כבר נכנס לו לשדה הראייה ממש מעל הפציינט, והוא לא צריך בעצם עכשיו לנסות לשמור את ההולוגרמות על גבי הפציינט, הוא צריך פחות מאמץ צווארי בשביל בסופו של דבר לראות את המידעים שחשובים לו בזמן ניתוח. אז בקטע הזה שפו. עוד דבר שאותי מאוד העליב כמישהו שעושה UX, ומבחינת אחד שמעניין אותו הצד של הפרודקט, הצד של החוויית משתמש, הוא הספיישל אודיו, כלומר האודיו המרחבי. נגיד לצורך העניין הספיישל אודיו של קווסט, של אוקולוס, של מטה, הוא די מעולה. אבל מה שחוויתי במאג'יק ליפ, באמת בדגם השני פשוט היה ייחודי מאוד. יש להם דמו מגניב כזה של אבטרים מאוד פשוטים, מאוד מופשטים, שמופיעים בהתחלה מולכם, בן אדם מדבר, אתה כמובן מתייחס אליו, כי הבן אדם היחידי שמדבר איתך, אז מן הסתם שכל תשומת הלב שלך פונה אליו.
אחרי זה מופיע עוד איזשהו אבטר שגם כן מדבר, אז אתה מסתובב אליו כמובן, כי יש לנו פה אודיו קיו, אז מן הסתם לגיטימי שהבן אדם שהמשתמש, במקרה הזה אני, אוטומטית תסתובב אליו. אחרי זה מופיע עוד איזה דמות, ואז הם מתחילים לדבר, ויש כל כך הרבה רעש, כמה דמויות מדברות, וזה שבהתחלה התחיל לדבר, אם אני לא טועה, הוא חוזר לדבר, והוא מדבר בצורה כזאת שגונבת את הפוקוס, כי את כל השאר בצד אתה לא באמת שם לב אליהם, כי זה כבר רחש בחש כזה של דיבורים, אז מן הסתם שזה שמתחיל לדבר מצד ימין רחוק מהם, מושך את התשומת לב, ואז אתה מבין שבגלל שזה ספיישל אודיו, וכבר האוזן הימנית שלך מתמקדת בבן אדם שמדבר מצד ימין, וזה כבר בעצם אומר שגם אם יש לך כל כך הרבה דמויות שמדברות ואתה רואה אותן, מבחינת ספיישל האודיו נורא קל ליצור חוויות שמכווינות את המשתמש לדבר שבאמת הוא הפוקוס, הוא המוקד של החוויה. אז בקטע הזה מאוד אהבתי את זה, זה היה דמו מאוד ייחודי, לא חוויתי דברים כאלה גם ב-VR, אז זה היה מאוד משהו שמאוד התלהבתי ממנו. מבחינת חומרה, המשקף הוא הרבה יותר קליל, אם אני לא טועה ב-20% קליל יותר מהמשקפיים הקודמים שלהם, מהדגם הקודם. בוא נגיד ככה שהקונטרולרס שופרו מבחינת התפקוד שלהם, לפחות לפי מה שאני חוויתי, כי יש להם כרגע שני מצלמות שהם מה שנקרא Inside Out Tracking, שזה בעצם המכשיר הראשון, נראה לי המשקף AR/VR הראשון שבעצם יש לו קונטרולרים שהם מצוידים במצלמה בתוך הקונטרולר, כלומר הקונטרולר רואה את המשקף ואת העולם, ואז בעצם הוא יכול לכוון את עצמו בצורה יותר מדויקת בשביל המשתמש משדה הראייה שלו. אם אני לא טועה, לפי ההדלפות או לפי המידע שבעצם מגיע ממטה, לצורך העניין, אם אני לא טועה גם פרויקט קמבריה שלהם, יהיה מצויד בשני הקונטרולרים, יהיו כמה מצלמות כנראה בשביל לדייק את העקיבת בקרים, אז זה נחמד. מבחינת המעבד, הוא כמובן לא יושב כמו אצל מייקרוסופט בתוך המשקף עצמו, בגלל זה גם המשקף הוא מאוד קליל כמו שאמרנו. יש כבל שאומנם מבאס לראות אותו, אבל הכבל הזה מוביל לאיזשהו יחידת עיבוד קטנה, שזה מחשב קטן שיושב לכם על החגורה, בדיוק כמו בדגם הקודם, רק שהפעם זה לא מעבד ARM מצועצע, אלא מעבד של AMD טיפה יותר עוצמתי, ככה שגם מרגישים את זה בחוויה בתוך המשקף, וכנראה שככל שהם יעשו לזה אופטימיזציה, זה יהיה טיפה יותר מורגש מבחינת היישומים שנריץ על המשקף הזה, במיוחד דברים שחשובים לכל מיני Enterprises. וכל הדבר הזה בסופו של דבר מריץ אנדרואיד. יהיה לנו יותר קל לייצא לזה אפליקציות שאפילו פיתחנו לקווסט, ובמיוחד עכשיו שמטה מאפשרים לנו לפתח ל-AR דרך יוניטי או whatever, לא משנה במה, נוכל לייצא בעצם את ה-APK'ים שלנו גם ל-Magic Leap, שזה מגניב. אותו דבר גם מייקרוסופט עם ה-MRTK שלהם כבר מאפשרים בעצם, לפי מה שהבנתי מהחבר'ה שם ב-Magic Leap, כבר יש MRTK ל-Magic Leap, למשקפיים שלהם, ככה שבעצם אפשר להשתמש אפילו ב-SDK של מייקרוסופט, כמו שאנחנו כבר יכולים להשתמש בו בפיתוח לקווסט, אז ככה שהעולם נהיה טיפה יותר פתוח, לפחות העולם הזה של AR נהיה טיפה יותר פתוח, וזה מגניב לאללה. והדבר שהכי התלהבתי ממנו כמובן זה הגלובל דימינג, או בעצם ההחשכה של המשקף בצורה דינמית. אתה לוחץ על הבקר, בוחר נגיד כמה אחוז אתה רוצה שזה יחשיך. זה לא מביא ל100% של החשכה, ככה שאתה מתנתק לגמרי מהעולם האמיתי, אבל בסופו של דבר אם יש לך חדר מאוד מואר, או אתה נמצא באור שמש ישירה בחוץ ואתה טכנאי בשטח, אז אפשר בעצם להתמקד טיפה יותר בקונטנט הדיגיטלי, שמופיע נגיד על גבי איזשהו עמוד חשמל או ארון חשמל שאתה מתקן, ובעצם לראות את ההנחיות ואת כל הדברים ב-AR בצורה טיפה יותר ברורה. זה הגיע למצב שכשאני הסתכלתי מהחלון והיה שמש בחוץ, העליתי את הדימינגס ל100%, יכולתי לראות בצורה ברורה את כל ההולוגרמות. בתוך המבנה עצמו, נגיד, תחת הפלורסנטים בתוך המשרד, אני זוכר שעשיתי את אותו דבר, ואז בסופו של דבר זה הגיע למצב שכמעט זה היה לי VR, כלומר, אם באור שמש ישירה עדיין ראיתי את העולם האמיתי, בתנאי תאורה טיפה יותר מלאכותיים, הבן אדם שעמוד מולי, האוגמנטד ריאליטי חסם את הבן אדם שמאחורי הקונטנט, שזה מגניב. ומצד שני, גם היה לי קשה לראות את השלט, את הבקר שלי, ככה שבקטע הזה גם נתתי להם טיפ, אני לא יודע שוב אם הם יעשו עם זה משהו, אבל אני כמשתמש הייתי רוצה לראות את הטיפ הזה מיושם, שכשהמשקף מחשיך לגמרי, כלומר אני עושה דימינג 100%, שלפחות על הבקרים יופיע לי אוברלי של AR, של הכפתורים, שאני אוכל לראות אותם לפחות איפה הם נמצאים, כי כשאני לא רואה את הבקר שלי זה בעיה ללחוץ על כפתורים בתוך הבקר. ולא צריך להמציא את הגלגל, כי אוקולוס עושים את זה. בעצם כשאתה מעביר למצב AR או Mixed Reality את המשקף,
אתה עדיין רואה את הבקרים הדיגיטליים על גבי הבקרים האמיתיים. אז זה נגיד טיפ מעולה לדעתי, ואני מקווה שמבחינת UX הם יישמו אותו. ואם כבר אנחנו מדברים על דברים שהם טוענים שיפור, בואו נעבור לרשימה הקצרה שהכנתי לגבי הדברים שהם פחות מוצלחים, אבל שוב, אני לא חושב שיש להתקטנן ולהתעכב עליהם יותר מדי, כי המשקף בדגם הנוכחי שאני ראיתי הוא לא הגרסה הסופית. אז הדבר הראשון שהפריע לי זה כשאני מסיט את הראש מימין לשמאל בצורה מהירה, נגיד 180 מעלות, אז ההולוגרמות היו קצת קופצניות. זה אומר שכנראה למשקף עדיין עם המעבד האיכותי והעוצמתי שלו עדיין יש קושי מסוים לעגן מה שנקרא אנקורינג של הולוגרמות איפה שהשארתי אותם. זה אומר שאם אני עכשיו שמתי איזשהו אבטר במרכז הסלון ואני מסתכל נגיד שמאלה וימינה, אז הוא קצת מזייף או לפעמים אפילו קופץ, כלומר הוא נעלם לשנייה וחוזר בגלל שהזזתי את הראש, אז הוא קצת מאבד את הטראקינג, אבל בסדר, אני מניח שהם נפתרו את זה, כי בהתחלה גם למטה עם הקווסט שלהם היה את הבעיות האלה, ורובם נפתרו בתנאי תאורה אידיאליים. למי שחשב שהגלובל דימינג יאפשר בעצם מעבר ממשקפי AR למשקפי VR, או בעצם להפוך אותם לסוג של XR עם חוויה של הכל באחד, אז אנחנו לא שם. כשהעליתי את הגלובל דימינג ל-100% ונכנסתי לתוך המשרד, ובעצם הייתי בתנאי תאורה יחסית נמוכה, מוצלת, זה כן, בוא נגיד ככה, מאפשר לך להתמקד על ההולוגרמות בצורה טיפה יותר טובה, אבל בגלל ששדה הראייה, ה-FOV הוא עדיין נמוך, זה שובר לגמרי את האימרסיביות, ככה שאי אפשר להשוות את זה לחוויית VR אמיתית. לכל טכנולוגיה יש את היתרונות שלה, ואני מניח שעד שעדשות או הקרנת לייזר לתוך קשתית העין, כמו שמייקרוסופט מנסה לעשות עם ההולולנס 2 שלה, עד שהדברים האלה יגיעו למצב שיש לנו FOV שהוא גדול ומכסה את כל זוויות העיניים, לנסות להפוך את החוויות ה-AR האלה לחוויות VR זה עדיין לא שם. זה לא מתקרב אפילו לחוויות VR במשקפיים בסיסיים כמו אוקולוס קווסט 2, אז שלא יהיו לכם יותר מדי ציפיות, לפחות לא בשנים הקרובות. ואחרון חביב, hand tracking, עקיבת ידיים. לי לא יצא לנסות את זה בדמו הזה, גם לא עקיבת עיניים, אבל לפי מה שאני מבין, מבחינת החומרה, כל הטכנולוגיה כבר שם, כנראה שעדכוני תוכנה עתידיים יאפשרו גם עקיבת ידיים וגם עקיבת עיניים. ובהזדמנות הזאת הייתי רוצה להודות למג'יק ליפ על האירוח הנפלא במשרדים שלהם בתל אביב, וכמובן לחברי היקר יצחק פיצ'חדזה, שהספיק להזמין את המשקפיים האלה ממג'יק ליפ, וזאת הסיבה שקפצנו אליהם למשרד בשביל לראות את זה, מה שנקרא hands on. והחברה של יצחק, Frontline.io, זה לא הפעם הראשונה שהם עובדים עם משקפי מג'יק ליפ, ויש להם שם את כל הסוגים ואת כל המשקפי VR ו-AR. אז היה כיף להיות מה שנקרא בחזית, ובעצם להיות הישראלים הראשונים שניסו את זה. ויאללה, עד לפעם הבאה, אני הייתי אבי, נתראה בפרק הבא, ביי.